שהצוותו אותך. שהצוותו אותי בפועל? כן. אני לא אומר שהזמנת את זה עלייך. זאת אומרת, את רוצה את זה תוך כדי שצוותים אותך. את רוצה שהצוותו אותך. זה היה בהגדרה. כי ברמת העיקרון כן. את רוצה את זה? כי זה לא היה קורה לי. לא, רצית את זה. אולי, נניח, רצית, אבל את רוצה... רציתי שזה יקרה לי כדי ללמוד מזה משהו. אז את לא רצית את זה, את רצית ללמוד משהו. נכון. אז לא את זה, רצית ללמוד משהו. אוקיי. נכון, יש הבדל, יש שאני רוצה ללמוד מזה משהו ויש שאני רוצה את זה. אף אחד לא רוצה את הרע, אתה רוצה ללמוד ממנו משהו. נכון? הבנתי את זה. אבל גם זה לא נכון, כי גם רציתי ללמוד משהו, גם זה לא נכון. אוקיי. כי רציתי ללמוד משהו, זה גם אומר שרע לך. כי חסר לך הלימוד. נכון. אבל מי גרם לך לרצות ללמוד משהו? אני. למה שתרצי? מי זה אני? לפני שזה חסר לך פתאום רצית? סתם קם לבוקר אמר, אתה יודע, הכל מושלם? בוא נגיד שבא לי ללמוד משהו. סתם? אבל רצון מבטא חוסר, כי אחרת לא היית רוצה. אבל מי יצר לך את תחושת החוסר הראשונה? ההרגשה שלי לפני שהיה בחוסר. הידיעה שלי זה משלם. אני לא יכול לדעת מהו חוסר, אלמלא הייתי שלם קודם. אני מסכים איתך. מסכים איתך, חכי, אבל בעיקרון כשרע לך, רע לך כי חסר לך משהו, כי אתה חווה שחסר לך. עכשיו, השאלה היא זה מי אחראי לכך שאתה חווה שחסר לך. אז היגיון הפשוט אומר שאתה לא אחראי לזה. למה אתה לא אחראי לזה? כי אתה לא בראת את עצמך. אף אחד לא אמר, בוא נברא לעצמי תחושת חוסר. כי אם אתה בראת על עצמך תחושת חוסר, תחבא אותה, תבטל אותה. רע לך, תגיד לא בא לי להגיד תחושת חוסר, בסדר, אתה סיפור. אתה לא יכול, בוא תנסה, נסי. מה שאפשרי, מה שאפשרי הכל. את מבינה אותי? את יכולה להגיד לזה, לא בא לי להגיש חוסר, די. מה שיש מושלם לי, את יכולה? מה? בעיקרון? בפועל, אז הייתי בעיקרון. בפועל, עכשיו את נשרפת באש, שורפים אותך באש, רע לך. את אומרת, עזוב, בוא נגיד שזה טוב לי וזהו. נכון. את יכולה? כן. אז הכל מושלם לך? לא משנה מה, באיזה רמה, באיזה קושי. לא, אם המושלם אני לא הייתי פה, לא. עכשיו, גם, אני אגיד לך, גם אם אתה רוצה, אתה מפחד אולי, ואולי פתאום אני אפסיק לרצות את זה. נכון. נגיד שאתה רוצה כבר, אין, אבל אני אומר, אני רוצה ששורפים אותי באש, אבל בתוך אחת אומר, אבל מה יקרה אם אני פתאום אפסיק לרצות את זה? אז אתה מפחד להפסיק לרצות. אתה פוטנציאל. יפה. אז פה יש הבנה שאומרת, שאם תחקור את זה פנימה, אתה בסוף תגלה שאתה זה שאחראי לזה שיש לך תחושת חוסר, אתה כאלוהים. כשכל אחד ואחד פה מדבר על המציאות, או על אלוהים, בעיקרון הוא מדבר על מישהו אחר. נגיד שהוא אומר, תראה איזה מציאות אכזרית, או תראה איזה מציאות חכם, הוא אף פעם לא מדבר על עצמו, הוא מדבר על מישהו אחר. נכון? פעם אמרת איזה מציאות יפה, התכוונת על עצמך? לא, יפה. פעם אמרת, נגיד, תראה מה אלוהים עשה והתכוון על עצמך? לא, יפה. אז אני רוצה שתחיל להתכוון על עצמך. עכשיו, אם אתה תבין את זה ותחווה את זה, אז מי גורם להכל? אלוהים. מי גורם לכך שיהיה לך חוסר? אלוהים. אבל מי זה אלוהים? זה אתה. ואם אתה תחווה את זה, שכשאתה תדבר על אלוהים, אתה בעצם תדבר על עצמך, אז אתה לא, על, כאילו, על העצמך הגדול, העליון, אתה באמת תרגיש שזה אתה. על עצמנו. מבחינתי שיהיה על עצמך, כי זה אחד בסוף, לא משנה, קח את זה פרסונלי, אל תחלק את זה לשם, קח את זה רק אתה, בסדר? אם אתה, שתגיד המציאות, אתה נגיד לדוגמה, יש לך דברים שאתה, פרויקטים שאתה משתתף בהם, נכון? לשיפור הזה, נניח, השתתפת פעם, אתה מכיר מישהו שמשתתף. מה בעצם מהות העניין של אני משתתף בפרויקט להצלת חיות? בעצם אתה נלחם בעצמך. כי אתה אומר, אני לא מתאים לי מה שבמציאות. אבל אתה עושה את זה. עכשיו, זה בסדר להילחם בזה. אבל השאלה, האם אתה מבין בחוויה שאתה נלחם בעצמך? רגע, יכול להיות מצב שאתה... בחוויה? לפעמים. תראה, כי כשאתה משחק שחמט נגד עצמך, אתה אף פעם לא לחוץ מנצח. נכון? אתה לא מפרד, אתה אומר מי שנצח זה טוב לי, רק יש לי פה אתגר, בוא נראה, זה, זה, זה או זה, זהו. אתה לא מפחד, אבל אם אתה שוכח רגע אחד שזה הצד ואני זה אתה, אז אתה, רגע, הולך לנו לנצח אותי. עכשיו נגיד שכל אחד ואחד, נגיד עכשיו אתה רעב, בן אדם רעב, הולך לאכול, למה הוא אוכל, כי רע לו מזה שהוא רעב. אבל האם אתה זוכר שאתה גורם לכך שיהיה לך רע מזה שאתה רעב? שאתה כאלוהים עושה שיהיה לך עכשיו רעב?
זוכר. אתה משחק שחמט עם עצמך 24 שעות ביומה, בכל מקום, בכל זמן. ואז מה הסוף שאתה מפסיק לשחק? למה צריך להפסיק לשחק? לא הבנתי. אם אתה רואה את הכל כאחד. גם כאחד. לא הבנתי. אם אתה רואה את הכל כאחד. כן. אז אין טעם שאתה תלחם בעצמך, נכון? לא. הנה יש. יש? עובדה. כי זה קיים? למה אנשים משחקים בכלל בחיים? אני מסכים איתך שמפרספקטיבה מסוימת אין טעם, נכון. אבל אף על פי כן, לפעמים בא לך לשחק. אני מסכים איתך שאתה כבר לא חייב לשחק. אתה יכול להגיד את זה, מה זה משנה? אף על פי כן, אלוהים ברא את העולם והוא משחק. ראינו, אבל בוא נדבר על זה אחר כך. בוא נמשיך לטקסט. אז בכל מקרה, מה כתוב פה? תנסה, רק רציתי להראות לכם מה יש מאחורי השאלות של מי אחראי לזה שאני קיים, מי אחראי לזה שאני רוצה. אתה תגיד מה יש לך בראש עכשיו. סתם, תגיד משהו, נו. בקשר לזה שאתה מחייך, תגיד משהו. סתם, תגיד תובנה, משהו. אין, תובנה בקשר למה. למה שבא לך. מה הבנת ממה שדיבר? לא יודע, הרבה מה. תגיד אז משהו מהם. אם תטעה זה באשמתי, אז זה לא משנה. אחר כך, טוב, בוא נקרא, תמשיך, מי קרא את זה? ועל האדם לנסות להסתכל? ועל האדם לנסות להסתכל ממבט שחיצוני לו על תהליך הבחירה שלו עצמו ולנסות להבין... עכשיו רגע, בוא נראה, מה כתוב? לנסות להסתכל ממבט שחיצוני לו על תהליך הבחירה שלו עצמו, כי תמיד בן אדם מסתכל על הבחירה שלו ממנו פנימה. כאילו אומר, מה זאת אומרת, אני מרגיש שאני בוחר. אני אסתכל לקחת מבחוץ, מישהו מרגיש שהוא בוחר. זאת אומרת, יכול להיות שנעשה רובוט, שהרובוט ירגיש שהוא בוחר. עכשיו, אם אתה כרובוט מסתכל על עצמך, נגיד שעכשיו עשו רובוט שירגיש שהוא בוחר. עכשיו, אם אתה כרובוט מסתכל על עצמך, כל מה שאתה יודע שאתה מרגיש שאתה בוחר. אבל אם אתה מסתכל מבחוץ, אז אתה אומר, רגע, יש מישהו שמרגיש שהוא בוחר. אבל זה לא אומר שהוא באמת בוחר. זה אומר שהוא מרגיש, זה שהוא מרגיש שאני הוא בוחר, לא מתווכח. איך החלטת שאין? אמרתי לו, אני לא מתווכח איתך. אבל יש מה להתווכח. אמרת, אין מה להתווכח. יש הרבה מה להתווכח, אבל לא נתווכח. אבל תסתכל מבחוץ רגע. תסתכל מבט חיצוני לא על תהליך הבחירה של עצמו. שיחי. ולנסות להבין... מה מפעיל ומה מניע? איך הרצון? אני רוצה לתת לכם עוד נקודת מבט. תסתכלו רגע אחד. ברגע שבן אדם אומר, אני חווה בחירה ואני עושה, בזה זה מסתכם כל עולם. הוא חווה בחירה והוא עושה. לא, הוא חווה בחירה ועושה. עכשיו, לעומת זאת, נגיד שאתה רואה עלה שזז, אתה אומר, זה עלה זז. זה לא, זה כאילו סתם משהו שקרה. עלה זז, לא קשור אליי, עלה זז. עכשיו, אם אתה מסתכל בחוץ, על עצמך שבוחר, אז אתה לא שונה מעלה שזז. מה אתה שונה? יש עלה שזז, יש מישהו שבוחר. זה לא שונה. יכול להיות שעלה גם בחר איזה. כן, כן, אבל אז... אתה אומר, לא, זה אני בחרתי, זה סתם קרה, זה לא קשור אליי. תסתכל בחוץ, תראה שאין הבדל בין העלה שזז לזה שאתה חווית בחירה ועשית. נגיד לדוגמה, נגיד, קח את הסוס, תן לו מכה, הוא רץ. אוקיי? אז הוא חווה, גם הוא יכול להגיד חוויתי בחירה וזה. יכול להיות שהוא באמת בוחר, אבל אני אומר כאילו, אם אתה מסתכל בחוץ, אז כל תהליך הבחירה שלך וחוויית הבחירה שלך, זה כבר לא שלך אתה בוחר. זה משהו שקורה. יש ישות שקיימת, שיש לה תודעה, שהיא חובה שהיא בוחרת, והיא רוצה והיא עושה, אבל אתה מסתכל על זה בפרופורציה מתאימה. אתה לא אני בוחר. הלאה, אוקיי. מה מפעיל ומה מניע את הרצון העצמי שלו עצמו? כאילו נניח שאתה עושה את מה שאתה רוצה, אבל מה מפעיל את זה, את הרצון עצמו בכלל? אוקיי, ומה? מה מניע את התודעה העצמית עצמה? מה גורם לכך שתדע, הנה, ומה גורם לכך שלמודעות עצמה להיות קיימת? ומה גורם? ומה גורם לאדם עצמו להיות קיים? ואיך הוא קיים? ומה גורם לאדם לדעת שהוא קיים? ומה גורם לו לרצות לשנות את המציאות? ומה גורם לו לבחור את הבחירות שלו, כך ולא אחרת? וכו'.
ואם האדם מוסר את נפשו להתבונן היטב פנימה, אז הוא רואה את האמת שיש מציאות חיצונית לו, ושהיא זה האני האמיתי שלו, ושהכל כרצונו ושהוא עומד וכולי. תסבירי. מה כן? רגע, את החלק של... את החלק של השאלות, אבל לבד בעיקרון, את החלק של השאלות לבד? יפה, אז מה שכתוב פה זה ככה, שאם תמסור את נפשך להתבונן היטב פנימה, כי אם תגיד, אני חייב אחת ולתמיד להבין למה אני קיים. עד הסוף, אני חייב להבין למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. עד הסוף, לא משנה מה, אני עד הסוף יבין את זה. אם אתה תמסור את נפשך להתבונן פנימה, אז אתה תראה את האמת, שיש מציאות שהיא מניעה אותך, וההבנה הזאת תגרום לישות שלך להיעלם, ואז תישאר רק המציאות, ואז זה יישאר אתה כמציאות. תסביר אתה. ושהכל כרצונך וכו' וכו'. כן, תסביר. אם האדם באמת מתבונן בעצמו, ומבין שהוא לא רוצה להיות כמו שהוא, ושהוא רוצה להיות, אבל עד הסוף, עד הסוף האחרון... כן, עד למצב שהוא באמת, שכבר אין לו שאלה, אז הוא מתבטל ונשאר בתור מה שקודם, מציא את עצמו. זה נקרא להיות אלוהים. הבנו? לא, אני מדבר, אני מדבר.